לך, הוא אוהב אותך. לא. מה, הוא שיחק איתך בכדור, שכחת? אני חושב שאנחנו נלך ונעשה הפתעה לרז. פזי. אתה רוצה לעשות בו לרז? להפתיע אותה? כן? יופי. ומה אתה רוצה לאכול? אתה רוצה לאכול עוף? לא, פסטה. עוד פעם פסטה? פסטה ובירה. היה קודם את זה. לא בירה, אין בירה. מה? לא בירה. אין בזה בירה. מה אתה צריך בירה? תגיד לי. בבית של גדעון יש בירה. יש גם קרח. יש גם קרח. גם קרח וגם בירה. תראו, אני אוכל את המשקפיים שלי שזה. כל הכבוד. ומה אתה עושה עם זה? אני שווה בזה. אתה רוצה להופיע בקרקס? מה? אתה רוצה להופיע בקרקס? מה? מה? אתה רוצה להופיע בקרקס? את מה? את הרגל. מה? את הרגל. את הזה? את הזה, עם הרגל, עם האצבע. עם המשקפיים. בבית? בבית. מה בבית? קרקס בבית. יש לך? יש לי קרקס בבית. אנחנו נעשה לו לילה לבן עם שלי. שלי על הוויסקי ואתה על הבירה שחורה, בסדר? כן. יופי. יש לך בבית בירה שחור? כן, כן, יש לך בירה? יש לי. אתה רוצה? יש לך גם קרח לבן? כן. יש לך גם שחור קרח? קרח שחור לא, יש לי בירה שחורה ויש לי קרח לבן. אתה רוצה? לא. לא רוצה? לא. אז למה רק שם? פסטה ובירה שחור. פסטה ובירה? אז אני אגיד לך מה. אנחנו נהיה אצל סבתא שרה עוד מעט. אתה רוצה בירה בחזירה או בירה בנשירה? אתה הולך לבקר היום את סבתא שרה? אתה הולך לבקר את סבתא שרה? לא, מה? מה? כן, אנחנו מביאים את עמית לסבתא שרה. אני לא ישנה איתך פזי. לא, פזי, אתה ישן איתי ועם ליאור. שלי. עמית לא ישנה איתנו. אם שלי תקבל אותי, אני ישנה אצל גדעון. מה? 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 מה את חושבת? לא, זה לא קשור. צלמת עוד? מה את חושבת? פזי, קטעים איתך. שב. מה את חושבת? מה את חושבת? מי? מה את חושבת? מי זאתי? איך קוראים לה? ליאור? כן. מי? מה היית חושבת? מה? מה היית חושבת? מה אני מה חושבת? היא חושבת? מה היית חושבת? מה? על מה? היא חושבת שאני מדבר על משקפיים. באמת? כן. איזה צחוקים? ועל מה אתה מדבר? על משקפיים. אז אתה כן מדבר על משקפיים. זה אני חושב צפיות מה את ביוטיוב. חושבת? מה אני חושבת? כן. על מה מה? את חושבת על האייפון שלך? יש לי אייפוד או אייפונד? אייפון. מה זה? מה זה? זה. מה יש לעמית? אייפון גם. אייפוד גם? כן. אייפונד או אייפונד? אייפון. ומה לי יש? איש מפחיד שיוצא. מה מפחיד שלך? רגע, אז מה זה שלי? אייפון. זה גם אייפונד? כן. זה לא אייפון? אייפון. אייפונד. תשמע, הוא צודק, יש בזה אייפון וגם אייפון. הוא יודע מה הוא אומר. זהו, שם את המשקפיים והלך לישון?